Marshall. Hi, Toby. Comme Daniel Zawi, l'année de la Vérité à l'Enlightenment. Comme quand il y a Tzik, c'est moi, comme Daniel Zawi. Un nickname chez lui, le projet de promener mes commandes avec la Daniel. אני צרפתי, אז סליחה על המבטא, אם יש לכם בעיות, אתם יכולים לחזור אליי, לחזור כדי שאני אחזור אליי, כשאני אחזור על המשפט. אני מהנדס תוכנה וראש צוות בסמסונג, בישראל ליקום, ואני שמע ממרץ 2012, והתחלתי ישר לעבוד על הפרויקט של ה-Enlightenment. אוקיי, אז קצת על מה נדבר. קצת מה זה Enlightenment, קצת היסטורי, מה הדברים החזקים של Enlightenment, קצת דמויים בשביל הפן, קומיוניטי, ואז אחרי זה שאלות אם יש לכם. אוקיי, אז Enlightenment זה פרויקט אופן סורס שנכתב רובו ב-C, 90 ומשהו אחוז. הבחור שהתחיל את הפרויקט הזה הוא בחור שקוראים לו קרסטן הייצלר. אז בסדר, אחרי כמה שנים לקח לי כדי לבטא את זה כמו שצריך, אבל רוב הזמן אנחנו קוראים לו רסטר, אז יכול להיות שכבר, ואתם מתעסקים בדברים של גרפיקה, אז אתם שמעתם על רסטר או על רסטרמן, אז זהו. יש בגדול שלוש חבילות בתוך הפרויקט הזה. החבילה הראשונה שממנו התחיל הפרויקט, זה ה-Window Manager, אז כמו יש לכם גנום ו-Unity ו-AD Plasma, אם אני לא טועה, וכל מיני, אז יש גם Enlightenment שהוא יותר מוכר כ-E, זה התחיל בשנות ה-90. בנוסף, יש ה-Library שנקרא Enlightenment for the Shadabry, זה גדול סט של ספריות שמתעסקות בכל ה... אם מוכרים על מילים פשוטות, לצייר את האובייקטים על המסך. אז מדבר עם ה-Display Server, אז X11 וגם עכשיו ויילנד, מתעסק בכל הרנדרינג של האובייקטים. ובנוסף, יש לנו את Elementary, שזה ה-Widget Toolkit. אז אם לדוגמה אנחנו רוצים, זה נגיד המקביל של GTK, אם רוצים מהחלק הזה. אם נגיד אתם רוצים לבנות אפליקציה, אז מה אתם עושים? אתם בונים Window, ואז אתם עושים Container, ובפני אתם עושים Buttons, וכשעושים קליק על ה-Button, אני רוצה להפעיל פונקציה מסוימת וכו' וכו'. אז Element Loop נותן את הוא מספק את כל האפשרויות האלה, כל הפונקציונליות האלה. אז זה בגלל שלוש החבילות, יש הרבה לייבוריז בפנים, אבל זה הגדולים. אוקיי, אז קצת היסטורי. אז קרסטן, כשהוא ב-94-95, הוא התעניין הרבה בגרפיקה, ואז הוא הבין שקצת משעמם עם X, עם XORG, אז הוא התחיל את Enlightenment, ואז הוא יוציא ב-96 את הגרסה DR1, שזה נראה טוב. פה זה הרבה יותר טוב. זה בגדול סקרינשוטים שככה מוציא באינטרנט על ה-DR1, וזה כבר היה מרשים לדעתי, יש גם להיות איזה פרו פייג'ר ככה כדי לראות כל מיני דסקטופים. אחרי זה, כי לא נעבור על כל השנים, ב-2000 הוציאו את הגרסה E16, שזה ה-DR16, ש-E16 זה, אם נגיד אנשים אומרים להם אני עובד ב-E16 או אני משתמש ב-E16, אז הם מכירים את המילה הזאת, הם מכירים את השם הזה. וגם באותו זמן אז התחילו את הפיתוח של EFL, שכמו שאמרתי זה הקור, כל מה שמתעסק ברנדרינג של האובייקטים. אז זה היה להפריד את ה-Window Manager מכל מה שמתעסק בעבודה מול ה-Display Server. אחרי זה ב-2008, סמסונג התחיל להיות ספונסור של EFL, של Enlightenment. כשאני אומר EFL זה גם Enlightenment, זה ככה זה גלובל EFL, Enlightenment זה הכל ביחד. אז סמסונג התחיל להיות הספונסור בשביל הפרויקט שנקרא טייזן. לא יודע אם שמעתם עליו, זה בגדול מערכת הפעלה, אופן סורס מבוססת לינוקס,
עם collaboration עם אינטל. זה בשביל הפיתוח של כל הפלטפורמות הבאות שלהם, אז זה מתחיל עם... עם לדוגמה זה התחיל עם הקאמרה לפני כמה שנים, שזה לא היה כל כך מוכר, אז הקאמרה הזאת היא NX300, אבל זה היה לא, לא פורסם בעיתון שום דבר, רק האקרים עשו את זה. אחרי זה היה את השעון, הגיר 2, גיר 3, יצאו עם טייזן במקום אנדרואיד, וה-Z1 יצא, הטלפון, סליחה, הטלפון Z1 יצא בפני כמה חודשים, בהודו, זה טלפון לא-אנד, אבל כרגע הוא נמכר טוב, אז כנראה יש גרסה הבאה עוד מעט. ועוד מעט גם יהיו טלוויזיות וגם פרינטרים וכולי, אז לאט לאט זה מתחיל בעצם לתפוס. וגם באותה, ב-2008 גם התחיל גם את הפיתוח של אלמנטרי, שזה, כמו שאמרתי, זה ה-Widget Toolkit, אז כדי לבנות אפליקציה. אוקיי, אז 2012, אחרי זה כולם זוכרים, אולי אני אזכיר להם, את סוף העולם, זה היה קלנדר המאיה, 21 בדצמבר. טוב, בסוף הם טעו, אז אנחנו לקחנו אתכם, ובאותו זמן אנחנו יוצאנו את E16, שזה הגרסה, תשכחו, E16 זה היה בשנות 2000, E17 זה 12 שנה אחרי זה. אז היו הרבה צחוק עלינו. זה פה איזו כתבה מפורוניקס. אבל לא לשכוח שבין שתי הגרסאות האלה יש יפל שיצא, זאת אומרת, להוציא את כל ה... ליצור קור, ליצור ליבוריז, וגם לעשות את כל ה-Widget Toolkit, אז זה היה הרבה עבודה. ועכשיו אנחנו מגיעים להיום. אז בולטס 2015, יש יפל 1.15, סליחה, שיצא לפני 3 ימים, אני לא טועה. ועושים איזה ריליס של 3 חודשים, אז זה לא קשור לשם. ו-E20 אמור לצאת עוד מעט גם, גרסה של ה-Window Manager, אמור לצאת עוד כמה חודשים, אז עוד מעט אנחנו עושים קוד פריז. פה אני שמתי משהו של השנה שעברה, אבל זה לא השתנה יותר מדי מפת הגרפיקה. אוקיי, אז מה הדברים החזקים? תמיד היה בראש של הארכיטקטים של ה-Enlightenment, של הפרויקט, שה-performance יהיו תמיד ראשונים, זאת אומרת שתמיד בלי הרבה זיכרון, לא לוקחים הרבה זיכרון וגם לא לוקחים הרבה CPU. אז דוגמא אם יש שם, יש פה, אני לקחתי מאיזה אתר פה איזה מחקר על ה-consumption של Window Managers, ואם לוקחים מערכת ריקה, נגיד אם מתאים את ה-Enlightenment, אז כשמפעילים אותו זה לוקח 80 מגה זיכרון. זאת אומרת, לפני שנה זה לא השתנה כל כך הרבה. על גנוב 3 זה לוקח 250 מגה, ועל יוניטי 300 מגה. אז עכשיו תגידו לי, אבל למה צריך כל כך, להתעקש בכל מקרה שלנו 8 ג'יגה זיכרון ובלפטופ, וזה לא משנה כל כך, אבל אל תשכחו שגם יש את כל המערכות היותר ישנות. וגם יש כל מיני hardware, כמו נגיד Raspberry Pi ובננה Pi שיש להם ג'יגה זיכרון, וכשנמצאים עם Unity שלוקח 300 מגה, זה כבר לוקח שליש הזיכרון, אז זה לא כל כך נחמד. בנוסף, מפת ה-CPU עצמו, מפת ה-performance, אז עובדים עם הרבה, גם עם GPU, OpenGL, OpenGLES, אבל גם אפשר לעבוד עם ה-software rendering, זאת אומרת שה-CPU עושה את כל העבודה של האנימציות ועדיין זה רץ מעולה. אני פעם הייתי ב-software rendering פה ב-Window Manager, לקח לי זמן להבין שהייתי ב-software ולא ב-hardware. אז כל הזמן מנסים לשפר כדי שזה יכול להיכנס בכל מיני low power devices. זאת אומרת, אם לוקחים שעון או נגיד טלפון ה-Z1, יש לו דואל קור, ARM דואל קור 1.2 ג'יגה הרץ ו-700 מגה של זיכרון, שזה כלום יחסית, אז עדיף שהווינדו מנג'ר לא ייקח הרבה גם. אוקיי, מבחינת דמוים, אז נתחיל עם הווינדו מנג'ר, אחרי זה עם גוי בילדר שאנחנו מפתחים בארץ.
עם הווידאו פלייר ועם טרמינולוגי, שאני אסביר אחרי זה מה זה. שומע אותי? כן. אוקיי. אז אחת הווינדו מנג'ר זה נראה ווינדו מנג'ר פשוט, סטנדרטי, רגיל. הרבה דסקטופים פה של וירטואל דסקטופ, משהו רגיל. מה שחשוב גם לציין, שכחתי לציין פה, זה שהלייטנמנט, הפרויקט של הלייטנמנט, אפשר לקנפג אותו בכל מיני צורות, מהסים עצמו. פה אני יודע את הדוגמה של עוד סים, אבל אפשר לשנות את כל הסים, כל האנימציות שיש בתוך, נגיד שאני לוחץ על בטן, אז אני רוצה לראות שהוא יעשה פליק ואז יחזור, אז אפשר לעשות את זה. ואפשר לקנפג גם פה את כל הווינדו מנג'ר עצמו, אז אם אני רוצה אני יכול לדוגמה, אני יכול להזיז כל מה שאני רוצה פה בקלות. פה, זה כל אחד, זה נקרא שלף, אני יכול ליצור שלף חדש וכל לשים כל מיני דברים חדשים בפנים, אני יכול להוסיף מה שאני רוצה, אני יכול לשים בכל מיני, גם בכל מיני מקומות, אז אני רוצה לדוגמה להזיז את זה בצד שני, סליחה בצד שמאל, אז אני יכול בקלות ולשים את כל השלפים, לעשות באמת עיצוב של כל המיני מאז'ר שלי. עוד משהו שנחמד ואני משתמש בזה הרבה, לפני זה כשרציתי לפתוח טרמינל פיירפוקס, הייתי משתמש בקונטרול NT, קונטרול TF, רק אני לא עושה ברחמה. ופה מה שאפשר לעשות זה, יש אפשרות גם לשים שורטקאטים, אבל אפשר להשתמש במה שנקרא Everything, אז זה Alt Escape, ואז פה הם רואים את כל האפליקציות, ואפשר לפתוח ככה מהר, אפשר לפתוח את האפליקציות מהר. מבחינת כל הדברים הקטנים האלה, זה פלאגינים, שאפשר, אם אתם רוצים לפתח משהו ספציפי, אז להגיע זה ב-C, אבל אתם יכולים לעשות, לקמפל אותו, ואז לשים את ה.so בתוך מקום מסוים, ואז אפשר אחרי זה להכניס אותו בקלות, בלי להיכנס לקוד של ה.lightenance. אוקיי, עכשיו מבחינת אריגו, אז אריגו, כמו שאמרתי, זה גוי בילדר, שבשביל כדי, מה, כבר 5 דקות? מה, דקה? אנחנו צריכים לחזור את הכנס, אני מתנצל. בסדר. בשתיים פה. טוב, אז אני אבוא ישר לטרמינולוגי, זה משהו שדווקא הרבה אנשים אוהבו לפחות באירופה. אז טרמינולוגי זה טרמינל רגיל, אז כמו יש לכם גנום טרמינל וקונסול וסטרן, כל מיני דברים כאלה. אבל בגלל שאנחנו בשכבה גרפית, אז אנחנו רוצים לעשות אותו קצת יותר גרפי. אז דוגמה, אני רוצה למצוא את כל ה... לקחת את כל ה-JPEG שיש לי ב-Slash USR, אז אני כותב את זה ככה. אבל אני לא רוצה עכשיו לפתוח כל אחד עם איזה EO או עם איזה תוכנה אחרת, אז מה שאני עושה, אני פשוט עובר עליו. וישר אני רואה את התמונות, ואני רואה פה את התמונות. עכשיו זה סתם בקטן, אבל אפשר גם להגדיל. ואז זה נותן הרבה יותר הכיף כזה. עכשיו, יש גם אפשר לעשות, נגיד, אני מחפש... אוקיי, אני לדוגמה, יש לי איזה, סתם איזה NP4, אז אני גם יכול לראות אותו ו... ואז רואים פה את הבחור הזה, שעשה את ההרצאה לפני כמה חודשים בדוסלדורף. אז יש כל מיני אפשרויות, כל מיני, אפשר להוסיף כל מיני דברים גרפיים פה. אם לדוגמה אני רוצה, יש לי דוגמה... אוקיי, יש לי פיירפוקס כל פייפר פה לדוגמה. אני רוצה לראות מה זה, אז כמו יש קאט בשביל טקסט, יש גם TY קאט. אז אני עושה TY קאט ופה אני רואה אותו בתוך הטרמינל עצמו. זאת אומרת שאני לוחץ ובאמת זה שייך לטרמינל. ואפשר לעשות גם על זה על סרט זה. עכשיו עוד משהו שקיים גם בגנום טרמינל זה דוגמה קטלים.
אז תביא משהו רגיל. אז אפשר לעשות ככה דברים סטנדרטי. אבל אפשר גם לעשות ספליטים. אז קונטרול פייג' דאון. ופה אני רואה את ה... אני רואה את הספליט פה. אני רואה את כל התווים האלה בצד שני. אז אני יכול לעשות ורטיקלי והוריזונטלי. וגם ולעבור בקלות ביניהם. קונטרול פייג' דאון, סליחה. ככה בקלות ועם ההפתעות הדבר. עכשיו, למה זה עוזר הספליט? אם אתם רוצים לפתוח את האדיטור, יש לכם VI, אז בסדר? לפתוח אדיטור בצד אחד, לקמפיין בצד שני, יש לכם עוד איזה מקום. אם לדוגמה אתם רוצים, אתם רוצים לדוגמה לראות איזה סרט. וזה אומר שבזמן שאתם עובדים, אתם גם יכולים להסתכל עלינו קצת. כשאתם, אם אתם נגיד מוחקים או נגיד עוברים למקום אחר, אז ה-CPU לא תופעת ולא יתפוס, כי בכל מקום רק עם הפוקוס, רק עם הטרמינל פוקוס. וזה דבר נחמד, נגיד, זה דבר שיש הרבה. כן, משהו שלא הראיתי זה בפייג'ר פה, אתם רואים שהסרט זז פה. זאת אומרת שרואים, הפייג'ר מראה את התמונה האמיתית, מה שקורה בדסטופ, ולא סתם איזה טרמינל וזה נגמר סיפור. אוקיי, אז נעבור מהר. קומיוניטי, יש לנו בערך 50 קומיטרס, 4 בארץ, שמתעסקים קצת בגוי בילדר. קצת בגוי בילדר וגם כל מיני דברים אינטרנליים בתוך הפרויקט, בתוך EFL ו-Enlightenment. מבחינת מי שמוריד, אז אפשר לראות גם רק מגיט ואז יש בערך 1,000 יוזרים. כל מה שפקייג'ים וזה קצת קשה למדוד. יש שתי הפצות שזה E-Live ו-E-Body שיושם את זה בדיפולט, כאילו שמונה את ה-Window Manager כדיפולט. ויש כל מיני... אתם יכולים למצוא את זה כנראה, אני מאמין, בדיסטריביושן שלכם. אני יודע שארץ' ואובונטו יש להם את האחרונים, אני מאמין ש... וגנטו יש להם גם. דיביאן, אני מאמין שלא, כרגיל. ובמיוחד, אוקיי, כל מיני דברים קטנים. הוובסייט זה www.enlightenment.org, טוויטר זה enlightenment. אנחנו עובדים בגיט, היינו ב-SVN פעם, ו... ואת הפורטינג, עם ההיסטורי, שמענו על ההיסטורי וזה, אז זה נחמד, יותר טוב. גם אפשר לדבר איתנו בצ'אט, אז בפרילוד על e-redevelop, ובמיילים גייס על נקמן פיוזר, על נקמן גיבל, וסורס פור. שאלות? אז זה לא עצמך. איך זה עובד עם עברית? אנחנו, יש תמיכה, כי יש לנו פה בדיוק בחור פה שעובד לסמסונג. שעושה את כל התמיכה של RTL, איך האנגלית ועברית ביחד, אז עושים הרבה עבודה כדי שזה ייראה כמו שצריך ולא כמו בכל מיני תוכנות אחרות. אז זה בסדר, מהבחינה הזאת זה בסדר. יש לנו גם בחור ישראלי שלפני הרבה שנים הוא כבר התחיל, כבר עושה את זה. הרבה טיפול בשביל זה. יש עוד שאלות? Nothing.